איזה שבוע חגיגי והיסטורי ושמח הולך להיות כאן. יום ירושלים, החג של ירושלים, והשנה חוגגים יובל לשחרור ואיחוד העיר, וגם אחרתיים, הנה לירושלים. המשיח מגיע. ברוך השם. אני לא צוחק אתכם. אני לא צוחק אתכם. גם אני חשבתי פעם שטראמפ הוא פחות משיח ויותר חמור לבן, אבל לא, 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 לא. הוא המשיח. איך אחרת תקראו למי שמופיע בירושלים ומביא גאולה לישראל? ניצחון טראמפ הוא הזדמנות אדירה לישראל להודיע באופן מיידי על חזרה מרעיון הקמת פלסטין בלב הארץ. תם עידן המדינה הפלסטינית. ממשל טראמפ לא ייתן יותר שיפגעו בנו דרך האום. יש כאן הזדמנות היסטורית. גם ממשלת ימין וגם ממשל אוהד ותומך. יש לנו את טראמפ. שהעביר מסר ברור מאוד לגבי המדיניות שלו כלפי מדינת ישראל. מדיניות שעל פי כל הסימנים תתמוך במדינת ישראל ובזכותה ההיסטורית והלאומית והדתית להתיישב בכל מרחבי ארץ ישראל וגם יהודה ושומרון. My friend Donald Trump, the next president of the US, I always believed in you. My friend, I always believed in you. כל כך הרבה יותר אופטימי מחבר אתה חסר. אבל לא, לא, לרבין אנשים מתגעגעים. כשטראמפ נבחר, איזו שמחה הייתה בקואליציה הימנית דתית שלנו. הם לא סמכו ככה מהשאורן חזן נכניס אמדי לטמי ארבע במשפחות. ומחרתיים המשיח מגיע, ובמה התקשורת השמאלנית מתעסקת? הרבה ציפיות היו בממשלה ובפלגות הימין מהנשיא החדש, אבל ככל שמתקרב מועד הביקור גוברים הסימנים שהבטחת הבחירות של הנשיא לא תתממש, והשגרירות האמריקנית תישאר בתל אביב. היועץ לביטחון לאומי של הנשיא מסרב להגדיר את הכותל המערבי, שטח ישראלי, ואומר כי מדובר בעניין של מדיניות. הוא הוסיף שאף מנהיג ישראלי לא יוזמן ללוות את הנשיא בביקור בכותל. דיוויד פרידמן נשאל שוב ושוב על נושא פתרון שתי המדינות, והוא אומר, פתרון שתי המדינות הוא הפתרון המועדף. גם שגרירת ארצות הברית לאום אומרת את הדברים ממש לפני דקות אחדות. זו המדיניות שלנו, שתי מדינות לשני עמים. ישראל היא המקור לאותו מידע שמוגדר סודי ביותר, שהנשיא טראמפ החליט בלי להתייעץ עם אף אחד להעביר לידי הרוסים. טראמפ ביד בשם, בסוף הקדישו לים ויד בשם רק רבע שעה. די, באמת. מספיק עם השמאלנות הקטנונית הזאת. אז טראמפ הסכים להיות רק רבע שעה ביד ושם. הוא אומר שאחרי 1.5 מיליון יהודים זה די חוזר על עצמו. הוא אומר, וטראמפ לא הסכים שביבי יבוא איתו לכותל, אבל זה רק כי טראמפ לא רוצה לשלם עליו. וארצות הברית לא העבירה את השגרירות לירושלים, וארצות הברית כן רוצה מדינה פלסטינית, וטראמפ נתן לרוסים סודות מודיעינים שאנחנו גילינו לו, כי זה חבלי משיח. בעוד יומיים המשיח מגיע לישראל והכל הולך להשתנות. ישראל היא תהיה מלכת העולם, ונקים פה בית מקדש, וכל היהודים יבואו מהגולה, ותהיה תחיית המתים. אפילו השמאלנים צריכים לשמוח מזה. אתם יודעים מה זה אומר תחיית המתים? שבכל ההיסטוריה של העם היהודי יצא לנו רק איזה 8 חודשים ברוטו להיות בלי שמעון פרס. אוי, הוא לא רוצה לחזור. אפשר לדעת. קדימה, המשיח מגיע, הכל הולך להשתנות. בואו נעזור לאנשים להיערך. היכונו לביאת המשיח. כשהמשיח טראמפ יגיע, כל המתים יקומו לתחייה, או לפחות ככה זה ייראה, כי הוא כל הזמן יסתכל על חברות כנסת ויגיד, קלוט הגופה. קלוט הגופה, איזה דיבור מגיע. צריך לזכור שכשהמשיח יגיע, לא רק המתים יקומו מקברם, אלא גם החולים והנכים, הם ירפו. וכדי למנוע תקרית דיפלומטית, צריך מאוד מאוד להיזהר שאורן חזן לא יהיה באותו מקום עם טראמפ, כשקרין אלהרר קמה מהכיסא, כי שניהם... יש לי שאלה.